מיקרובליידינג היא טכנולוגיה בתחום האיפור הקבוע, מאפשרת הדמיית שיער באמצעות החדרת פיגמנט לאור. מדובר בלא פחות מטרנד שסוחף המוני נשים בארץ, בעולם, כך שלא מפתיע שעם הזמן הוא הפך למקצוע מבוקש. זה הזמן להגיד שלום למורן מזור, ברוכה הבאה למרגישת יפי. תודה, תודה. מה עניינים? הכל בסדר, תודה. אז מורן, לפני שצוללים לנושא האמיתי שלכבודו התכנסנו כאן, מי שלא מכיר בבית מיקרובליידינג, למה זה הפך לכזה טרנד היסטרי? אז מיקרובליידינג באמת הוא תחום שהוא חם בארץ ובעולם, מכיוון שהשיטה היא מאוד מאוד טבעית ועדינה. המטרה היא בשיטה היא לשפר ולשדרג את המראה בלי שישימו לב שנעשה משהו. השינוי הכי קטן שנעשה בגבות מאוד משפיע על מבנה הפנים, ואני בכללי דוגלת בשינויים שהם מאוד עדינים וטבעיים. אז בוא תספר לנו היום על קורסים מקצועיים שמלמדים את התחום, אז מה בעצם לומדים? אז בקורס לומדים את כל תורת המיקרובליידינג, אם זה מדידות לפי תווי הפנים, שזה הדבר הכי חשוב להתאים את הגבות לפי מבנה הפנים של הלקוחה, אם זה מבנה האור, אנחנו בסופו של דבר עוסקות באור, סוגי אור, מחלות אור, פיגמנטולוגיה, סטריליזציה, חשוב שהסביבה גם תהיה סטרילית והיגיינית, וגם היום קיימים שיטות חדשניות, כמו שיטת שבע השלבים, שהיא שיטה מאוד פרקטית ללמידה. מה זה אומר שבע השלבים? שיטת שבע השלבים זה אומר שיש לנו שבע שלבים שאנחנו צריכות לעבור בטיפולי מיקרובליידינג. השלב הראשון זה תשאול בריאותי, שזה החשוב ביותר לבדוק שהלקוחה באמת מתאימה לטיפול. השלב השני זה אבחון האור, להבחן את סוג האור של הלקוחה, ולראות שהיא באמת מתאימה לטיפול. השלב השלישי זה עיצוב גבות, לעשות מדידות לפי תווי הפנים של הלקוחה. אחרי זה זה התאמת גוון, בחירת להב, קיים היום המון סוגים של להבים. אחרי זה זה ביצוע טיפול והכנה להחלמה. מי מתאימה ללימודים כאלה? איזה כישורים צריך? אז כל אחת שיש לה את התשוקה לתחום של הביוטי והיופי, או תשוקה לאומנות, גם הרבה כאלה ש... אבל צריך ידיים טובות, צריך לדעת לצייר. סבלנות. כשמלמדים את המקצוע הזה, מה לדעתך הדבר הכי חשוב שצריך לשים עליו את הדגש? טוב, אז קודם כל חשוב לשים לב לאמנית שמלמדת, כי מיקרובליידינג זה בסופו של דבר אומנות. אז חשוב באמת להתחבר לעבודות של אותה אמנית שמלמדת. והכי חשוב זה לראות החלמות. היום אצל כולם אנחנו רואות גבות ביום הראשון, אבל מה שקובע אם הטיפול הוא באמת היה טוב ואפקטיבי ונכון, זה אחרי ההחלמה. שאחרי ההחלמה רואים באמת השערות ישרות דקיקות ועדינות. איך נראה לוח הזמנים של הקורס? זה משהו שאפשר להתחייב עליו, או שזה מצריך איזושהי לעשות פאוזה בחיים ולהמשיך אחר כך? אז לא, זה משהו שהוא באמת קורס שהוא יחסית קצר, זה 6 מפגשים, 1 לשבוע, והיום גם קיימים מערכות למידה מאוד מתקדמות, שמעבר ללמידה בקורס אפשר אחרי זה לעבור וללמוד בדיגיטל ולהיבחן, ובדרך כלל שלומדים יום עיוני, יום שלם, לא זוכרים באמת הכל, אז חשוב שאחרי זה יש באמת את החומר העיוני שאפשר לעבור עליו ולהיבחן, וגם קיימים היום קורסים היברידיים, שזה אומר שאפשר ללמוד את כל החלק הדיגיטלי מהבית ואת החלק המעשי בכיתה. שככה זה מאפשר להגשים את המטרות גם אם... ועושים איזשהו סוג של סטאז' כי אחרי 6 מפגשים לגעת לך בגבות זה קצת מלחיץ. אז כן, קודם כל מהיום הראשון של הקורס מתרגלים ומאמנים את היד, יש 6 שבועות של המון תרגולים ופרקטיקה, והם מתרגלים פעמיים על מודליסטית, כמובן עם ליווי צמוד ומלא, וזה משהו שהוא מאוד חשוב. מורן מזור, לפני סיום, מה הטיפ שלך לכל מי ששוקלת ללמוד מיקרובליידינג? אז הדבר הכי חשוב זה מקום שנותן one stop shop, שזה מעטפת מלאה וכלים וייעוץ והכוונה גם לאחר הקורס. ברגע שהקורס מסתיים, שם מתחילה בעצם הדרך, שם מתחילים לשאול שאלות, וזה הדבר שהוא הכי חשוב. יד ביד, עד שאת באמת תראים, אני חושב שאת טובה במה שאת עושה. תודה רבה, מורן מזור. תודה רבה. תודה רבה לכן.